אני מעניקה לכם הצצה על הסילבוס של הקורס כדי שתבינו איזה אוצר יש כאן לבעלי עסקים. אז קודם כל נבין למה כל כך חשוב לבעלי עסקים להתפרסם בכלי התקשורת עם העסקים שלהם, נקבל הצצה למאחורי הקלעים של התקשורת ונבין איך המערכת עובדת ולמי בכלל פונים. אחר כך אתם תגלו עם איזה תוכן הכי כדאי לכם לפנות לתקשורת, מה מעניין אותם ואיך אפשר להיכנס לשם בחינם איתו. ואחר כך אנחנו נקפוץ לרמה הפרקטית ונאתר את אנשי התקשורת שרלוונטיים לעסק שלכם, נלמד איך לכתוב להם ואיך לדבר איתם בצורה כזאת שאתם באמת תעניינו אותם, וגם עומדים להיות כאן כמה בונוסים יקרי ערך ביניהם, נדבר על העיתונות המקומית ונבין למה מומלץ להתפרסם שם ובחינם, וכמובן איך לעשות את זה. ביום שאחרי תלמדו איך למנף את התוכן הזה ברשתות החברתיות ואפילו איך לייצר כסף מהלידים שתקבלו. כל הקורס הולך להיות מלווה במשימות פרקטיות שמההתחלה אתם תתחילו ליישם אותם, והכי חשוב, אף אחד לא באמת רוצה לחשוף בפניכם את הידע הזה. החלטתי שהגיע הזמן שכל אחד שרוצה לקחת את העסק שלו לצעד הבא, חייב לדעת את התוכן הזה. אז תצטרפו אליי, עומד להיות מעולה.